לא, זה וידאו, דברו. לא תלקח לי את הכיפה. חג שמח. חג שמח. יופי. תגיד, יש לך עוד משהו להגיד? מזל טוב. למי? ליוסף. על מה? יש לו יום הולדת. לא נכון. לא נכון, סתם אומר. בוא נראה מה הקטנה אומרת. יש לי עוד משהו להגיד. נו, מה יש לך עוד להגיד? נו. יוסף לא יודע לשחק בכדורגל. באמת? אתה לא יודע. תראה איזה נסיכה, איזה נסיכה. הנה החתיך שלנו בחג שמח. ביתה, תגידי חג שמח. חג שמח. את וואט כנשת, אל תדאגי. אוקיי? לא משנה איך את נראית, את וואט. כן. לעזור לך? תביא. כך תצלם את זה. סבתא. סבתא, תגידי חג שמח. סבתא, תגידי חג שמח. יוסף עושים של מתחננים. מה יש לך להגיד? תצלם. יוסי? יוסי בכינור. אז מה את רוצה? או סתם אותם דברים. זהו. זה מה שרציתי. זה מה שרצית להגיד? רצית לעבוד את המכונית. זה גם תראי.